מה באנו בעצם? בת שבע יקרה, אנו כאן נחגוג לך יום הולדת מיוחד. לא בכל שנה אנו חוגגים יובל שנים, ובהגיענו לשם בהחלט מדובר ביום מיוחד. עברה קצת יותר או פחות משנה מאז הצטלבו דרכנו. חלקנו הכרנו לפני, חלקנו אחרי, ואחרים תוך כדי, אבל במהלך השנה הזו זכינו להתגבש לכדי קבוצה חמה, אוהבת ועוטפת, שאת חלק בלתי נפרד ממנה. והנה הגיע יום חגך, ואנו כאן לחגוג אותו יחד איתך. בשם כל חברי קרן, אני מבקשת לאחל לך שנים רבות של בריאות טובה, זוגיות נהדרת, הורות קסומה, וכמובן, הרבה הרבה שנים טובות של גמיעות אין ספור קילומטר במיטב מסלולי הארץ היפה שלנו, יחד עם הקבוצה הנפלאה הזו. מי ייתן והחיוך שנסוב על פנייך לעולם יישאר עליהן, וליבך ימלא אושר וטוב. מזל טוב ליום הולדתך, מאחלים חברי קרן רוכבים עם נהריה. תודה.